נמצא איתנו זהירו, משפחות חטופים. עם הנצח לא מפחד מעסקה. ימים קשים, ימים לא פשוטים. אני בטוח שכולנו מרגישים את זה. רשמתי לי כמה נקודות שאני רוצה לדבר איתכם. אני חושב שזה מצחיק להגיד את זה בפני הקהל הקדוש הזה, אבל הדרך היחידה להביא את החטופים היא סיום מוחלט של המלחמה. את המלחמה הזו לא היה צריך להתחיל. המלחמה הזו נולדה ב8/10 מתוך רגשות של נקמה, לא מתוך דאגה לחיי אדם. בין הישגי המלחמה ניתן למנות: הצפון הרוס. היום שמעתי, קיבוץ מנרה, 70% מהבתים נפגעו. אין צפון למדינת ישראל. דרום אין. חטופים אין. ביטחון אין. אומרים את זה כאן ואני אומר את זה גם. זה לא פחות ולא יותר מבגידה בחלום הציוני. תושבי עוטף עזה היו בחלקם, לא כולם, בחלקם עובדי אדמה, פועלים, מורים, אנשי חינוך. הבגידה שבגדנו בהם, ואני אומר בגדנו, כולנו כעם בגדנו ובוגדים בהם יום יום בחסות הממשלה ומתוך אינטרסים פוליטיים צרים. חמש מכינות קדם צבאיות השתלטו על הצבא. אני לא יודע מי היה בצבא בזמן האחרון. זה לא הצבא שאנחנו מכירים. זה צבא נקמני, צבא חניבל, צבא שיורה על מכוניות עם חטופים בדרך לעזה, כי חטופים זה בעיה והרוגים לא. רק במדינת ישראל חוסר הבושה כה גדול שראש שב"כ שכשל ב7 לאוקטובר, במקום להתפטר, במקום לבלות את זמנו בבקשת סליחה מכל ההרוגים שנהרגו במשמרת שלו, תוקף משפחות חטופים, כי זה מה שהאדון הפוליטי שלו מצווה. ראש שב"כ, בושה. אחרי שהצבא כשל בהגנה, אחרי שהצבא כשל בהחזרה, אחרי שהצבא נתפס במכנסיים למטה ב7 לאוקטובר ולא ידע מה לעשות, אחרי שמפקדת אוגדה ומפקדת פיקוד אנשים בכו מרוב חוסר אונים, הם ממשיכים להוביל אותנו במלחמה ומנסים לשכנע אותנו שהם יודעים מה נכון. בושה! בחדרים הממוזגים בקריה נוח, המיץ תוסס, הקורסונים טעימים. אפשר לדון עוד
שבועות ושבועות וחודשים, שבועות וחודשים, באיך ומה, איזה מנדט, כמה מצומצם הוא יהיה, כמה רחב הוא יהיה. בינתיים חטופינו נמקים עם רבע פיתה ליום, במנהרות ללא אור יום, ללא תנאים סניטריים, ללא מים זורמים, בלחות של 100%. מה זה אם לא בגידה בעם? מה זה אם לא בגידה בעם? הקבינט בוגד, ראש הממשלה בוגד, הממשלה בוגדת, הכנסת בוגדת, הצבא בגד בנו, השב"כ בגד בנו, מי לא? עוד שניים, גנץ ואיזנקוט. בואו! הם בטוחים שהם מנהיגים, הם חושבים שהם מנהיגים, הם חושבים שבכניסתם לממשלה הם עזרו לעם ישראל. שכפצתם את הבוגדים, הבגידה נדבקת בכם. גם אתם בוגדים בנו ובוגדים בחטופים כמו יתר ממשלת הדמים הארורה. ממשלת רצח, ממשלת רצח, ממשלת רצח, ממשלת רצח. רצח, ממשלת רצח. הציונות הדתית שאיבדה את דרכה חונקת את הממשלה וחונקת את עם ישראל, והיא תוביל אותנו לאבדון. אני קורא להם הציונות הדתית כי אין לנבלות האלה שם אחר. הם מפקירים, הם בוגדים, הם משיחיסטים, והם מחזיקים את ראש הממשלה בגרון, ובגלל זה החטופים מתים וימותו עד שנשנה. לכו הביתה כולם, תתפטרו, תתביישו. התקווה היא בידיים שלנו, היא לא רבה. אני רוצה להזכיר לכולם, ב8/10 אנחנו נכשלנו כעם. כעם אנחנו בחרנו בדרך הנקמה והמלחמה ולא בדרך חיי אדם והצלתם. אנחנו כעם נכשלנו. הכישלון לא התחיל אז, כמובן. אני קורא לכולם, ואני רוצה לסיים בזה, אני קורא לכולם, אם יש דבר שמעורר תקווה בכל האפיזודה הזאת, זה אתם. אתם, מי שנמצא כאן ונותן לנו, למשפחות ולכל מי שנמצא במאבק המחורבן הזה, נותן כוח. אני רוצה להודות לכם כי אתם העתיד, אתם התקווה. להוריד את ממשלת הדמים הזאת ולהשליך אותה לפח של ההיסטוריה איפה שהיא צריכה להיות. תודה רבה.